נחומי יקר, אהבתי וברכותיי לרגל 100 שנותיך. אני חושב שנפגשנו לראשונה כאשר באת לבקר בעין המפרץ, לבוש חבוש עם כובע קציני ים מפואר ואקדח פיבי קטנטן בכיסך. יוזק לקח אותנו לגדר הצפונית של הקיבוץ ושם לעשות איזה מטווח קטן, ונתתם גם לי לראות. אני חושב שהייתי בסך הכל בסביבות 8. זה מה שרציתי להזכירך, את הפגישה הראשונה, לדעתי, פגישתנו הראשונה. אז ברכות ואהבתי, ואני מקווה שנצליח גם להרים כוס לחיים, כוס של מסקה. כל טוב. That a good whiskey, Jura. And אני רוצה להרים כוס ברכה עם משקה מיוחד כמובן, וויסקי טוב, לחיי נחום, והיום יום ראשון, ארוחת צהריים של יום ראשון עם הכלב, זה, הוא מנסה לאכול. נחומי, לחיי 100 שנות חייך. Nahum, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nahum. Happy birthday to you. Cheers. Cheers.